בקרב על הטרון היה אריק שרון מפקד צעיר. הוא נשלח עם עוד חיילים רבים למבצע מיוחד שנועד לפתוח את הדרך לירושלים הנצורה. אבל המבצע נכשל. הרבה מהחיילים נפצעו ונהרגו. והוא עצמו נפצע בבטנו, ובאורח נס מצא אותו חייל צעיר שהחליט להציל אותו, ובסופו של דבר הגיע לבית הרפואה. שם הוא הרגיש רגשי אשמה על שלא הצליח לחלץ את החיילים שלו הפצועים. מאז הוא הנחיל בצבא את הערך שלא משאירים חיילים פצועים בשדה הקרב. השבוע אנחנו קוראים בפרשת נוח על כך שהוא מקבל הוראה מהקדוש ברוך הוא לבנות תיבה, משום שעתיד לרדת מבול שיחריב את כל העולם. רק הוא ובני משפחתו ינצלו, ומהם יתחיל עולם חדש ונקי. נוח בנה את התיבה במשך 120 שנה. לאנשים ששאלו אותו מה הוא עושה, הסביר שהשם עומד להוריד מבול, לפיכך הוא בונה תיבה. לפועל הוא לא הצליח לשכנע אף אחד להתחרט על מעשיו הרעים, וכשהתחיל המבול הוא נכנס עם משפחתו, בסך הכל 8 נפשות, אל התיבה. מי המבול נקראים מי נוח. למה נקראים על שמו? הרי נוח היה צדיק, וגם הוא היחיד שניצל מהמבול. מוסבר בזוהר, משום שנוח לא דאג לאנשי דורו והתפלל עליהם שינצלו, אלא דאג רק לעצמו ולמשפחתו, ולכן המבול נקרא על שמו. לעומת זאת אברהם אבינו, שחי 10 דורות אחריו, כשגילה לו הקדוש ברוך הוא שהוא הולך להפוך את סדום, התעקש אברהם אבינו למצוא שם אולי צדיק אחד, כדי שיוכל להציל את כל סדום ממוות. גם היום אנחנו לא משאירים פצועים בשטח. אנחנו צריכים לגלות אחריות ולפעול למען שחרור השבויים, להצלחת החיילים ולשלום העם כולו. יש מי שנמצא בחזית ולוחם, אבל גם מי שבעורף יכול לעזור לניצחון על ידי תפילה, הקפדה על הנחת תפילין, נתינת צדקה, מעשי חסד והתנדבות. ביחד ננצח.